ואז את לעולם לא תגיעי, את כאילו תגיעי, אבל את תמיד נתקעת בנפרדות. כאילו אם הבנת את זה ב-100%, אז מהיום ואילך אין מצב שאפילו בטעות תחשבי שהבעיה ביפה לא יפה. תסבירי את זה. הבנתי שהבעיה באור, זה לא מפריע לי שזה יפה או לא יפה, אלא מפריע לי שבעצם זה לא מקובל בחברה. והחוסר דיוק הזה של לחשוב שזה, בגלל שזה לא יפה או יפה, זה בעצם ההטעיה שאני עושה לעצמי. כי מה שבאמת מפריע לי זה שזה לא מקובל לחברה. אילו זה היה מקובל וזה היה... גם אם זה לא יפה. גם אם זה לא יפה, זה אולי לא היה מהווה לי בעיה. יפה, עכשיו, אבל אני הוספתי עוד משהו, אמרתי שאם את בטעות, אפילו בחלום באמצע הלילה, כן. בטעות אומרת למישהו, אתה יודע, לדעתי בעת אור זה לא יפה, זה רע כי זה לא יפה, זה אומר שפיקששת משהו עכשיו פיקששת כן, משהו. חוסר דיוק הזה, זאת אומרת, הבן אדם צריך להיות מאוד ממוקד ומאוד מדויק במה שהוא מוציא מהפה שלו. במחשבה שלו. אין לי בן אדם שתגידי לו בחלום בלילה זה לא יפה. במחשבה שזה לא יהיה אחרת, שזה יהיה אחי. תסביר, אני אבל חייב שתביני את זה ב-100%. אוקיי, זה מה, להסביר עוד פעם? לא, אני רוצה שתביני שאת חייבת לעבור פנימה ברמות. כאילו אם הרמה הכי חיצונית אומרת זה לא יפה, והמהות שלה לא יפה פירושו, זה לא מקובל חברתית, את צריכה להיות 100% בפנימה שלה לא מקובל חברתית. לא גם יפה וגם לא יפה, אלא רק בפנימי. כן. את חייבת ש... כל כולך להבין שאין בעיה ביפה לא יפה, להשתחרר מהחשיבה שאומרת שיש בעיה ביפה לא יפה. נסבירי. אם המהות של של הבעיה באור, המהות שלה זה לא המהות שלה של יפה או לא יפה, אלא שזה לא מקובל בחברה, אני צריכה כל כולי במחשבה לחדד ולהבין שזה לא המהות של יפה או לא יפה, שזה לא העניין, שהעניין הוא שזה לא מקובל, וזה... זאת הבעיה. זאת הבעיה. אבל, להיות סגורה על זה ב-100%, שאפילו בטעות, אומרים, גם אם העירו אותך ב-3 בעלה להגיד לך, מה הבעיה בזה? אפילו בטעות אל תגיד שזה לא יפה. תגיד לי שזה לא מקובל. כן. שאתה כאילו גם מסממים אותך ותשתשו אותך, תגיד לי, בא טוב זה טוב או לא? לא, למה? אפילו בטעות אל תגיד כי זה לא יפה. שאתה כאילו בטוח שזה בא... לא מקובל, לא מקובל בחברות. או משהו אחר, אל תתפס לי על היפה ליפה. ואם בטעות יסממו אותך ויגידו לך, מה בא בבא טוב ותגידי כי זה לא יפה? זה אומר שעוד לא הבנת ב-100%. לא הפנמתי את זה. זה אומר שעוד לא הבנת ב-100% שזה לא הבעיה. כן, לא הפנמתי את זה טוטלית. זה לא ממש חלק ממני. יפה. עכשיו נתקדם. את חייבת להבין את זה. חייבת לשבת, לעבוד, לבדוק. חייבת לעבור את הרמה הזאת. חייבת, אין פה. רוצה להגיע לסוף, חייבת להתקדם. עכשיו, וזה יעביר אותך תהליך של זיכוך, של את תתמודדי עם דברים, את לא תדחיק יותר דברים, את צריכה להגיד מה את באמת מפחדת, אבל את מתקדמת לסוף. זהו, נגמר, ואז נגמר הבעיות, ואת אלוהים, ונגמר הסיפור. עכשיו בואי נמשיך. בואי נתחיל מההתחלה. בעיית אור זה לא טוב, כי... זה לא מקובל בחברה. אחת מהבעיות, כי נגיד שזה גם סבל. כן. אבל אחת הבעיות, כי... זה לא מקובל בחברה. עכשיו, מה הבעיה בזה שזה לא מקובל בחברה? אז מה אם זה לא מקובל בחברה? מה הבעיה? נראה, זאת המהות. האם, תמיד שואלים, האם זה מחויב? האם זה מחויב? תמיד שואלים, האם זה מחויב? האם זה שזה לא מקובל בחברה? האם זה מחייב את זה שזה יהיה רע או לא? לא. לא, למה לא? כי יכול להיות שזה לא יהיה מקובל בחברה, ואדם זה לא יהיה רע. נכון. יפה, לדוגמה, אם אתה נגיד הכי חכם בעולם, וזה לא מקובל בחברה, אז זה לא מקובל בחברה, אבל הכי טוב לך, מה אכפת לך שזה לא מקובל בחברה? יפה. אז זאת אומרת שהבעיה היא לא בזה שזה לא מקובל בחברה, יש בעיה אחרת. יש משהו ש... מה המהות?
שזה גורם חוסר, לי נגיד, גורם חוסר ביטחון. חוסר ביטחון, שנייה, אז הבעיה היא, שנייה, אז הבעיה היא לא בזה שזה לא מקובל, הבעיה היא בזה שזה גורם לך לא להיות בטוח בעצמך. כן, זה מערער את הביטחון. לדוגמה, יכול להיות שיש שם עוד 30 דברים. כן, יכול להיות. אבל בואי ניקח אחד ונלך איתו. כן, אוקיי. אוקיי, מה זה אומר? אז רגע, שנייה, אז קודם כל, בעיית אור זה בעיה, זה רע, נניח, לא כי זה לא יפה, לא כי זה לא מקובל, אלא בגלל שיש לך בעיית ביטחון בגלל זה. זאת אומרת, שלא יצויר שלא לך בעיית ביטחון, מה אכפת לך שזה לא מקובל, מה אכפת לך שזה לא יפה? נכון? זאת האמת. כן. יפה, זאת אומרת שאותו אחד שולך לרופא ואומר לו, דוקטור, יש לי בעיית אור, תן לי תרופה, הוא צריך להגיד לו, אתה יודע, תן לי תרופה, כי זה דופק לי את הביטחון העצמי. אל תספר לי כי זה לא יפה וזה לא מקובל. תגיד את האמת, תגיד שיש לך בעיית ביטחון עצמי. נכון? כן. יפה. לא, תסבירי למה את מחייכת. ככה זה עובד, זה התהליך. למה? דברי, כן. מה את חובה בתוכך? אני חובה את ספר התירוצים. ההסתרות. כן, ההסתרות. כן. כאילו, אני עמומה עד כמה... אז הרי פשוטים. כן, עד כמה... עד כמה אנחנו, כאילו אני כל החיים נמצאת בעולם מקביל. נמצאת, כן. ואני בטוחה שאם אני אמשיך עכשיו, כי אמר, זה אולי פרט אחד שזה נותן, זה גורם לי נגיד לחוסר ביטחון. אבל לא משנה, אבל אם תלכי עם זה עד הסוף, אבל אם תבררי, יפתח לך עולם חדש. קודם כל תכירי את עצמך, מה באמת חשוב לך בזה, ועד בסוף תגידי שאת אלוהים. בואי נמשיך עם הביטחון. אוקיי. אז ככה, בן אדם, נגיד, נראה מכוער, בסדר? כן. לא מקובל. כן. מה זה אומר, יש לי בעיית ביטחון. כן. מה זה אומר בעיית ביטחון? מה זה אומר? מה עומד מאחורה? מה זה בעיית ביטחון? מה זה אומר? אומץ. לדוגמה. אין אומץ להיחשף בפני אנשים, קהל. אוקיי, שנייה, שנייה. הוא מרגיש שאני חיתות אולי. לא, בסדר, שנייה. אוקיי. אז בואי נחשוב, אז מה זה חוסר ביטחון? אז רגשי נחיתות, לא קשור לחוסר ביטחון. לא, מה זה חוסר ביטחון? אין לי בעיה שנחליף את זה לרגשי נחיתות, אבל מה קשור פה חוסר ביטחון? הוא לא בטוח במה. הוא לא בטוח. הוא לא בטוח בזה ש... תקשיבי, תתרכזי. אמרנו, לא להיות מקובל, או להיות לא מקובל, זה יוצר בעת חוסר ביטחון. אין, ולכן משתלשל מזה שלבעת אור זה רע. דוגמה, כן. אוקיי? עכשיו, אין לי בעיה שבמקום להגיד זה בעת חוסר ביטחון, להגיד זה יוצר רגשי נחיתות. אין לי בעיה. אבל אז אנחנו מחליפים. אבל בואי נלך את אחד על החוסר ביטחון. מה פירוש המושג חוסר ביטחון? אני לא בטוח במשהו. כן. מה זה חוסר ביטחון? חסר לי להיות בטוח בזה ש... בן אדם שהוא לא מקובל חברתי, נגיד הוא מכוער, לדוגמה... הוא אומר, אין לי ביטחון, חסר ביטחון. מה חסר לך ביטחון? שמה? במה אתה לא בטוח? מה זה חסר ביטחון? שאתה לא בטוח במשהו. כן. מה אתה לא בטוח? בעצמך. מה זה אומר אתה לא בטוח בעצמך? מה זה אומר? במה אתה לא בטוח? פרקטית. מתגובות של לקבל. בואי נגיד את. כן. את לא מכוערת, אבל נגיד. נגיד שאתה בן אדם הכי מכוער בעולם, ואת אומרת, אני שובלת מבית חוסר ביטחון. עכשיו, אני אומר לך, את לא בטוחה בזה ש... יקבלו אותי. הבנתי. את אומרת, ברגע שאני לא נראה טוב, לדוגמה, אז זה גורם לי לא להיות בטוחה שיקבלו אותי. כן. זאת אומרת, שבא לא בזה ש... שזה לא יפה, לא בזה שזה לא מקובל, הבעיה בזה שאת לא בטוחה אם יקבלו אותך או לא. כן. מה כן? מה הבנת? שהגענו עכשיו... סתם, הלכנו על החוסר ביטחון, יכול לצאת על דבר אחר. כן. בסוף מגיעים לכל מיני דברים מעניינים. כן. וצריך אחד אחד לבדוק עד שמפרקים עד הסוף. את כל ההיבטים ופותרים את הכל. מה שהבנתי, שהתחלתי מזה שבעצם... נניח שאני מכוערת, לא יפה, ומכוערת, כן. ואמרנו שזה יוצר חוסר ביטחון.
לא, זה התחיל בלא יפה. התחיל בלא יפה, לא מקובל. אחר כך חוסר ביטחון. ואז חוסר ביטחון, ואז לפחד שלא יקבלו אותי. אז בעצם... זאת אומרת שהבעיה היא בכלל לא אכפת לך שזה לא יפה, ולא אכפת לך שזה לא מקובל, ולא אכפת לך שאין לך ביטחון, אכפת לך מזה שאולי לא יקבלו אותך. לא יקבלו אותי. יפה. עכשיו, מה זה אומר שלא יקבלו אותך? דוגמה, מה זה אומר? מה הכוונה יקבלו אותך? שלא יגידו לך שאוהבים אותך? כן, שלא יודעת אם שאוהבים אותי, אבל סלידה, נגיד. יגידו לך, לא רוצים להיות בחברתך. כן. מה הבעיה בזה? מה זה גורם לי להרגיש רע? למה? ברור, אבל למה? כי אני לא רוצה, אני לא רוצה להרגיש תחושה כזאת. אני לא רוצה להיות בתחושה ש... רוב האנשים בעולם לא, מצד אחד הם מתים שיהיה להם את השכל שלי, אבל מצד שני הם ממש שונאים אותו. כל כך שונאים אותו שהם לא חושבים ככה. זה סולד אותם, מה זה המחשבה הזאת? מה זה הטיפשות הזאת? מה, הוא לא מבין שיש הבדל? מאוד סולד. מצד שני זה מאוד יפה, בעיניי. אכפת לי שביניהם זה מכוער. בעיניי זה יפה, לי זה טוב, הבעיה שלהם. אבל, אז מה אם כולם שולדים מזה? אז מה הם לא מקבלים את זה? אז שונאים את זה. העולם שונא את המחשבה שלי. מצד אחד חלק מהעולם אוהב את מה שאני חושב, אבל מהיבט מסוים זה שונא, כי זה כאילו שולל את הרע. כן. שולל את ההפרדה. אז בואו ננסה להבין. נגיד בן אדם מפחד, נגיד דוגמנית, תפחדת להיות מכוערת, שיהיה לתרונה שתהיה מכוערת, כי אז לא יקבלו אותה. כן. מה זה אומר? מה היא בעצם מפחדת? ממה? נגיד את לדוגמה, נגיד שעכשיו יקרה לך משהו, ותהיה הכי מכוערת בעולם, וכל מקום שתבואי לא רצו, מה לא יקבלו אותך? מה זה אומר מבחינת איך שלא יקבלו אותך? לא יקבלו אותי, זאת אומרת, לא יקבלו אותי, זאת אומרת, לא יקבלו אותך, לא יקבלו אותך, אין בעיה, לא מקבלים אותך, שבי בצד. מה הבעיה בזה? מה זה אומר בכלל לא מקבלים אותך? גורם להרגיש לא נוח. זה הבנו. כן. אבל מה זה אומר קודם כל? לדוגמה, לדוגמה, מה זה אומר? לדוגמה. מה שעולה לי זה הנפרדות. מה עולה? לא, באמת, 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 כי אם לא. לא יקבלו אותך, מה זה אומר לא יקבלו אותך? מה זה אומר? קודם כל מה זה אומר פרקטית? מה זה אומר לא יקבלו אותך? לדוגמה, תני דוגמה. לדוגמה, ואז אני זה, ולא יקבל אותי. מה זאת אומרת לקבל? לדוגמה, יגיד, לא רוצה לראות אותך. זו זה הצידה, לא רוצה לראות. יפה, אז מה הבעיה בזה? זה יגיד לך זו זה הצידה. מה הבעיה בזה בעצם? זה גורם לפחד, זה גורם ל... אנחנו מבינים, למה? תחשבי, נו, אני יודע את התשובה, זה לא מסובך. בואי נלך בפשיטות. נגיד שאת הולכת ברחוב, ואת הכי יפה והכי מקובלת וזה, אבל בטעות מישהו אומר לך לך יצינה. זה מפריע לך שמור לך לך יצינה, נכון? בעיקרון. כן. למה זה מפריע לך שמור לך לך יצינה? את בעצם לא רוצה לחוות שלא רוצים אותך. כן. אוקיי? נכון? נכון. למה? וגם נכון? זאת אומרת מאחורי כל הלא יפה, כן יפה, אני בסוף לא רוצה שיגידו שלא אוהבים אותי. משהו כזה. משהו כזה. מה את רוצה שנחליף את זה? לא, במילים שלך, איך את רוצה שנחליף את זה? במקום שלא אוהבים אותי, נגיד משהו אחר. לא, לא עולה לי ליד. אז בואי נגיד אלה לא אוהבים אותי, לא מקבלים אותי. לא מקבלים אותי. בואי נניח שעכשיו יוצא שלטי חוצות, לא מקבלים אותך, שונאים אותך. כן. להרוג אותך, שלטי חוצות, נא להרוג אותך. כן. רע לך מזה? זה גורם להרגיש רע. למה? אז זאת אומרת, צריך להרוג אותי. אבל למה? למה? נגיד שלא רוצים להרוג אותך, רוצים לתפוס אותך, להתעלל בך, נגיד, לא יודע מה, כל דבר, למה זה רע לך? למה זה רע לי? לא, אבל למרות שפה כבר הקצנו, לא, לא, פה, לא, לא, פה, למרות שבסוף אתה אמורה להתמודד עם כל הפחדים. אז בוא נלך על הפחד הקטן. את כרגע אומרת, אני לא רוצה להרגיש דחויה. כן. למה? מה המשמעות של הדחויה? מה זה, מה את חובה? תסתכלי בתוכך. תדמייני שעכשיו דוחים אותך, עכשיו דוחים אותך, מה את חווה בתוכך רע, נכון? כן. למה? כי הם דוחים אותי, סתם הם דוחים אותי, למה? מה זה אומר שדוחים אותך? מה זה אומר שדוחים אותי?
תחשבי, רגע, תחשבי. אם היית בת שנה, וכולם אומרים לך, איזה מכוערת, איזה טיפשת, זה מפריע לך? שהייתי בת שנה, לא. לא, אז למה עכשיו זה מפריע לך? מה זה מייצג עבורך? לגלות לך? לגלות. זה מייצג עבורך שאת לא מספיק טובה בעיקרון. זה מזכיר לך שאת לא מספיק טובה. כשדוחים אותך, זה בעצם אומרים לך, את לא מושלמת. את לא טובה. עכשיו, אם היית משוכנעת שאת טובה, ושאת מושלמת, לא מפריע לך שדוחים אותך. אין לך שום בעיה עם זה. את יודעת שהמוח שלהם דפוק זה בעיה שלהם. אבל מאחר שאת חושבת שאת לא מושלמת, אז את, כמו כולם, אז את מנסה להדחיק את זה בכך שאת מנסה להיראות מושלמת. ולכן את מתה מפחד לא להיראות מושלמת, כדי שלא יזכירו לך שאת לא מושלמת. את הבנת? בערך. תסבירי. שהדחויה הזו שנמצאת אצלי, לא להיות דחויה, זה בגלל הרגשה שאני לא מספיק טובה. לא מספיק טובה בעיני מה שחיצון לי, כל שזה האנשים סביבי. וזה מבטא שאני לא מושלמת בשבילם. ואני פוחדת, אני פוחדת מהפחד של להיות מושלמת. הסתבכתי. כן, מנסה לחזור, אתם מנסים להתבונן לתוכך, תכלס. עכשיו אומרים לך, תקשיבי, את מכוערת, טיפשה, לא מושלמת. כן. מה הבעיה בזה? כי את אומרת, כי זה רע להיות לא מושלמת. כן. נכון, זה באמת רע להיות לא מושלמת, נניח. כן. את בסך הכל לא רוצה שיזכירו לך שאת לא מושלמת. אני לא רוצה שיזכירו לי שאני לא מושלמת. לא, אני מבינה שאני לא מושלמת. אבל לא בא לך על ההבנה הזאת. טוב לך מההבנה הזאת? לא, בכלל לא טוב לי. יפה, אז לכן, בן אדם, לכן, בוא נתחיל מההתחלה. בעינייך, בעיות אור זה רע. אחת מהסיבות זה כי זה לא יפה. נכון. עכשיו, זה שזה לא יפה... זה גורם לכך שזה לא מקובל, וזה לא מקובל אז ידחו אותך, וידחו אותך אז יגידו לך שאת לא מקובלת, ואז יזכירו לך שאת לא מושלמת. ואת לא מוכנה שיזכירו לך שאת לא מושלמת. זאת אומרת שבעינייך באות אור זה רע, בגלל שדרך זה את נזכרת בכך שאת לא מושלמת. ואת לא מסוגלת לשאת את זה שאת לא מושלמת. כי במקרת אלוהים, את כן מושלמת. אומרים לך שאת לא מושלמת, זה מאוד פוגע בך, כי את אלוהים. מה הוא אומר לזה שאני לא מושלמת? אני אלוהים, אני מושלמת. ובגלל שאת לא מבינה שאת אלוהים, אז מאוד כואב לך שאת לא מושלמת. לכן את כל הזמן מנסה להגיד, טוב, אז בוא נסתדר איתם, בוא זה שלא יגידו לי שאני לא מושלמת, בוא ננסה להתאים את עצמי אליהם, כדי שכאילו יגידו לי, כן, אוהבים אותך, איזה יפה, איזה, אז אני מושלמת, אני אלוהים. אם היית יודעת שאת אלוהים, ויודעת שהכל מושלם, אם היית יודעת, אם היית מבינה את זה כזה דבר, אז שאף אחד לא יכול להאיים עלייך במשהו, כי הכל מושלם. אבל מאחר שאת לא... עכשיו, מצד אחד את אלוהים, מצד שני, את לא מבינה את זה, את לא מסתדר לך, בוא, אני אומרת, אני אלוהים, הנה, אני, יש לי בעיה כזאת וכזאת, אני לא אלוהים. אני לא מושלמת, אבל את כאלוהים מאוד נלחזת מזה שאת לא מושלמת, כי את כן מושלמת בכלל, את כן אלוהים, רק לא יודעת את זה. ולכן זה מאוד פוגע בך להגיד לך שאת לא בסדר. להגיד לך שאת לא בסדר זה מאוד פוגע. למה זה מאוד פוגע? כי את כן אלוהים, כי את כן מושלמת. חכי, קודם כל תביני. קודם כל תביני שכשאת אומרת זה רע, תביני מה אמרת בכלל, למה זה רע? מי החליט שזה רע? ואז לאיפה מוביל כל המהלך הזה, לאיפה מוביל כל השיחה הזאת, מוביל השאלה המתבקשת, האם באמת זה טוב או רע? האם באמת להיות דחוי, האם זה טוב או רע? כי אם היית בטוחה ב-100% שזה טוב, אז לא מפריע לך. כן.
כן, אז לא היה מפריע לי שהם חושבים שזה רע, או מה שמחוצה לי. וגם אם היה מפריע לך, אז זה מפריע לך בכאילו. כן. תסבירי. אם הייתי בהוויה מושלמת, מכל הצדדים. מכל הצדדים. שזה ש... מעצם העובדה שיש, יש איזושהי בעיה שאני לא יפה או לא טובה וכולי, אם אני הייתי בהוויה שמבחינתי זה מושלם, לא היה מפריע לי עם משהו ש... מושלם, מושלם. מושלם, מושלם. עד כדי כך שמבחינתך לנצח להישאר ככה. כזאת שלמות. שאת מאחלת לכולם שיהיו כמוך. כן, עם הכי גאווה בעולם. עם הכי גאווה בעולם. תוסיפי את כל העולם. את כל מה שאני יכול להיכנס בפנים שזה הכל. אז לא היה לי את ההבדל הזה בין זה שזה טוב שחושבים ככה, או רע שחושבים ככה, כי אני הייתי מרגישה באמת מבפנים שזה מבחינתי שלמות. הייתי בחוויה כזאת. הייתי בחוויה שזה שלמות מבחינתי, שאין הבדל. יש לך פרק ספציפי בחלק ב' על הנושא הזה. זה נקרא פחד קהל. תקראי ספציפי על הנושא הספציפי הזה. זה... עכשיו, מה זה אוקיי, אבל אני יודע עכשיו לא אמרתי שלא יהיה הבדל. אמרתי, יכול להיות שיהיה הבדל, אבל זה בשביל לא, העולם. כן, זה בשביל העולם. אבל אבל זה באמת לא מפריע לך. זה מפריע לך כאילו. כן. מה הבנות נסיקה?